ברוכים הבאים לחתונת השנה, חתונה של אבי ואוריה. אבל בואו לא ניתמם, כולנו יודעים באמת למה באתם לכאן. אבל אם הם כבר כאן, אז לא נייבש אותם. אז כולכם מוזמנים לשבת, ליהנות ולהירגע, ואל תשכחו לגנוב כמה בקבוקים בדרך החוצה. אני חושד שנעשיתי בינוני. דווקא אחרי שכבר חשבתי. אריאל, מה זה? מה הבעיה? מה זה הדבר הזה? ומה זה הפרצוף הזה? תשמע, אני חתיך אש מגיל 6, ככה אמרו לי, נראה לי. טוב, עבדו עליך, זה לא מה שעושים. למה לא? כי זה מה שאנחנו עושים. לצאת לגינה, אני שוב מתאהב ונשבע כבר שלא וקורא לה לבוא. אני שוב מתגנב רק לראות מרחוק עם הצער מתוק, שוב להיות כתינוק. אני שוב מתאהב ונשבע כבר שלא וקורא לה לבוא. שם לצאת לגינה, אני שוב מתאהב ונשבע כבר שלא וקורא לה. אני שוב מתבזבז, אני שוב מתאכזב, בא הולך ועוזב, אני שוב מסתובב, אני שוב מתאהב ונשבע כבר שלא וקורא לה לבוא. היקרים לי מכל, המאושרים, ושהופכים אותי למאושרת הגדולה ביותר בחיים. אני מאחלת לכם בעזרת השם, שביתכם יהיה בית שכולו מלא
אהבה, אחווה, רעות, חדווה, בעזרת השם שתישארו תמיד חברים, איש ואישה עם היוד, תמיד הקדוש ברוך הוא ביניכם, שיהיה לכם שלום, שיהיה לכם פרנסה טובה, שיהיה לכם בריאות, שיהיה לכם אושר, שיהיה בית עד עד, שתהיו מאושרים, תביאו נחת להוריכם, תביאו בנים ובנות, תשמחו את המשפחה, ובעזרת השם עוד נתראה שנים רבות, כאשר בעזרת השם את מסובבת תינוקות ובנים זכרים, זרע של קיימא, בעזרת השם. ותודה רבה לך מיוחדת שהבאת לנו את אבי, שהכנסת אותו לחיים שלנו. אחד המאושרים הגדולים בחיי זה כאשר אבי נכנס אליי. ואני מודה לקדוש ברוך הוא על חסדו ועל גדולתו שנתן לי אתכם, ואני אוהבת אתכם עד בלי די.